קפריסין הולכת להכיר בתעודות המתחסן שלנו. כלומר, אם אתם חושבים שאין גזרים, יש גזרים, אפשר לטוס לחוץ לארץ עם תעודת המתחסן. קפריסין, הראשונה להכיר בנו באופן רשמי, לואיזה, שלום. שלום, עטילה. חדשות מעולות. נכון, חדשות מעולות, זה אומר שמ-1 לאפריל אפשר כבר לטוס לקפריסין. אבל רק עם תעודת מתחסן, לואיזה, רק עם תעודה. לא, היא נפתחת. קפריסין, אז אני אתקן, קפריסין ב-1 לאפריל נפתחת לכל מדינות אירופה ועוד כמה מדינות, לישראלים אנחנו מרשים למחוסנים לבוא ללא בדיקות, ללא בידודים וכו'. איזה כיף. עכשיו, את מנהלת את משרד התיירות של קפריסין בישראל, ישראלים מאוד אוהבים את קפריסין, זה לא סוד, זה כמו הבית השני שלנו. ממתי בעצם אני יכול לעלות על טיסה ולהגיע? או על יחטה, לא משנה, אבל מתי? מ-1 לאפריל. כרגע מ-1 לאפריל, אלא אפריל. אם המצב האפידמיולוגי של מדינת ישראל, כן, ישתפר בצורה כזאת שישראל תהפוך לקטגוריה של אדום או כתום לפני אפריל, ואז יש מתווה אחר. אבל כן. מ-1 לאפריל אנחנו פותחים וכל המחוסנים יוכלו להגיע, וגם הלא מחוסנים יוכלו להגיע עם בדיקה לפני ובדיקה אחרי. עכשיו תראי, את בוודאי יודעת שכאן במדינת ישראל הרבה מאוד אנשים כבר עסוקים בדבר המזעזע של זיוף המסמכים האלה. אתם נערכים טכנולוגית לבדוק שאכן מי שמציג תעודה כזו היא תעודה אמינה, אמיתית וכמו שצריך? אני מאמינה שרוב הישראלים להם שום סיבה להתחיל לזייף תעודות, אני סומכת עליהם. בכל מקרה, יש לנו אתר שכרגע עובדים עליו ויעשו את העדכונים המתאימים, שכל מי שמגיע, כמו שאלה על האום מחוסנים צריכים לצרף בדיקת PCR וכולי, אז יצטרכו לצרף את התעודה הזאת 24 שעות, אני מניחה, לפני, אבל עדיין הפרטים הטכנולוגיים והלוגיסטיקה עוד לא סגורה, אנחנו כמובן נודיע ונעדכן את כל חברות התעופה וסוכני הנסיעות, ואני סומכת על הישראלים שיהיה בסדר, כן. והם לא יצטרכו לזה. מה שנקרא אופטימיות קוסמית. מה שלומכם, אגב, קפריסין, מה שלומה? איך, באיזה מצב היא מבחינת תחלואה, באיזה מצב היא מבחינת חיסונים? קפריסין, מבחינת חיסונים, כמו בכל אירופה, הרבה יותר איטית מישראל, לצערנו, אין לנו מספיק חיסונים, החיסונים מגיעים בכמויות מאוד מאוד קטנות, אבל מתחסנים, אחוז יחסית קטן התחסן, אבל המצב האפידמיולוגי כרגע הוא משתפר, הוא מאוד טוב, אנחנו גם היינו בסגר שאנחנו מוצאים ממנו כרגע, נכון להיום יש משהו כמו 110 מאומתים, אז מתוך וואו. איזה 30,000 בדיקות, אז המצב הוא די טוב ומשתפר. מה זה די טוב? אתם במצב מדהים, מה זה 100 מאומתים זה... פנטזיה שלפני שנה של וואו, מדהים, מה עשיתם? איך עשיתם את זה? גם סגר, גם שמירה, גם מאוד מאוד נוקשים ויש אכיפה וכאילו כל מה שכולם מנסים לעשות. אני חושבת שהקפריסאים אולי טיפה יותר ממושמעים, אבל כולנו עוברים אותו בגן הזה שכולם אומרים ומנסים להתמודד, ואנחנו גם מכינים את ענף התיירות וענף המלונאות והמסעדנות לתיירים, דרך אגב, לא כולם יהיו מחוסנים, אז יש כן. מתווה גם שם, יש שומרים רגע, על ה... רגע, וכשנגיע באפריל, אליזה, כשנגיע באפריל, לואיזה, אז מסעדות, ברים, בילויים, הכל סבבה, הכל פתוח, יהיה כיף? ברור, זאת המטרה. המטרה היא שיהיה פתוח עד כמה שאפשר, עם מתווה מסוים, אבל שגם התייר ירגיש שהוא בנופש, ויהנה מהנופש, ומהטיולים, ומהטבע, מהמסעדות, מהברים, והמלונות, והים, והחוף, עם מגבלות מסוימות בעקבות הקורונה, אבל המטרה היא שגם נשמור על הבריאות, אבל גם לא נפגע בחוויית הנופש בקפריסין. מדהים, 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 מדהים. תודה רבה, לואיזה ולקלס, מנהלת מסעד התיירות של קפריסין בישראל. שמחנו מאוד לשמוע, מצפים לבוא לבקר. ואנחנו מחכים לישראלים ואנחנו מחכים להגיע. תודה, לואיזה, להתראות.